אז הרעיון בעצם של השרי מלוכה זה בעצם כל הכוחות שיש בעולם. הכוונה היא, מי זה בעצם השרי מלוכה? השרי מלוכה בעצם זה אלה שנמצאים מתחת למלך, והם אלה שבעצם מוציאים את פקודת המלך לביצוע. הכוונה הממונים שהמלך ממנה אותם. עכשיו, השרי מלוכה מאוד היו נהנים מזה שמוסר המלך המלוכה לבנו בחייו. למה מאוד היו נהנים מזה? מה האינטרס שלהם? שהמלך יפסור את המלוכה לבנו בחייו. העניין הוא שכל השרי מלוכה האלו הם בעצם הבנים של המלך, כי כל מה שמשתלשל מתחת לאלוהים, יש לנו את אלוהים, שזה בעצם הכוח הראשון, הסיבה הראשונה, ויש לנו את השרי מלוכה. מה זה השרי מלוכה? השרי מלוכה הכוונה הישויות שיש אחרי, שיש אחרי הבריאה. זה בעצם נקרא השרי מלוכה. וכולם היו שמחים מכך שהמלך מוסר את המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת שרבי נחמן בעצם אומר שתדע לך שכל ישות וישות, כל שר מלוכה, הוא בעצם אלוהים בפני עצמו. זה הכוונה. אז קודם כל ככה, כל השרי מלוכה וכל הדוכסים והשרים, הכוונה כל הכוחות שיש מתחת לאלוהים, שבעצם זה, עוד פעם, זה בחינת הבן של המלך, והיו שמחים מאוד על המשתה. זאת אומרת, היו שמחים מאוד מזה שיש שם את המשתה ואת השמחה ואת בחינת אחדות, והיו שמחים, וגם מדינה עוניינים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת, היו שמה, הייתה שם שמחה מאוד גדולה. דרך אגב, מה זה המדינה? המדינה, עוד פעם, המדינה זה מבחינת המלכות של המלך. זאת אומרת, יש לנו את המלך, יש לנו את המלכות, שזה בעצם המדינה. מי זה המלכות? המלכות פירושו השכינה. עולם העשייה, העולם הגשמי, זה בעצם נקרא המלכות, השכינה, העולם הזה. זה נקרא השכינה, המלכות, השכינה, זה מילים נרדפות לאותו דבר. הכוונה היא שכל הבחינות התחתונות שמחות כאשר בעצם נכללות באחדות. זה הכוונה. הוא נראה מזה שמוסר המלוכה, אתם לא מכירים, הוא כבוד גדול למלך. למה זה, ולמה זה כבוד גדול למלך? עכשיו אני אשאל שאלה, אם זה באמת כבוד כל כך גדול למלך שמוסר את המלוכה לבנו בחייו, אז למה בעולם הגשמי שלנו לא כל המלכים מוסרים את המלוכה לבנם בחייהם? מסיבה פשוטה, כי זה בדיוק הכבוד של המלך. למה זה הכבוד של המלך? כי כל המלכים בעולם, אין שני מלכים דרים בכפיפה אחת. מלך בשר ודם, אם הוא עכשיו ייתן לבן שלו את המלוכה, אז הוא יהיה פחות מלך. אז מה, מאיזה סיבה שהמלך ירצה להיות פחות מלך? עם כל הכבוד שהוא יהיה את הבן שלו, אבל הוא רוצה גם להיות מלך. הוא לא יכול גם להיות מלך וגם הבן שלו להיות מלך, כן? אבל פה זה כבוד גדול מאוד למלך, כי המלך יכול למסור את המלוכה לבנו בחייו, אף על פי כן להישאר מלך. זה הכבוד של המלך, כי מלך בשר ודם לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה. למה הוא לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה? כי אם הוא בורא אבן שהוא לא יכול להרים אותה, אז הוא כבר לא כל יכול, הוא כבר כביכול צמצם את יכולתו, אז הוא כבר לא מלך. אבל אלוהים הוא מלך כל כך גדול. זאת אומרת, מה זה נקרא אלוהים? אלוהים זה לא מישהו. הכוונה שתבין, שבחינת האחדות היא כל כך גדולה, האחדות של המציאות היא כל כך גדולה, עד כדי כך שהיא יכולה לצמצם את עצמה, ואף על פי כן להישאר באחדות. זה הכוונה. עכשיו, מה זאת אומרת היא יכולה לצמצם את עצמה? היא לא, אין שם שינוי, כי באחדות אין שינוי. הכוונה היא, מהצד שלנו אנחנו רואים את זה שהיא צמצמה את עצמה, אבל מצד האמת היא לא, לא צמצמה את עצמה. מצד האמת היה, הווה, אם נגיד היה רק אלוהים, אוקיי? האם היה שאלה מי ברא אותו? למה? נגיד שהייתה בעולם רק אישות אחת נצחית שקיימת כל הזמן בכל מקום, בלי זמן ובלי מקום, אוקיי? נגיד שהייתה קיימת רק אישות אחת נצחית. האם הייתה שאלה איך היא נוצרה, למה היא נוצרה? לא הייתה את השאלה, כי יש רק אישות אחת, אז מה השאלה? יפה לא נוצרה, יפה לא השתנתה, אין שום שינוי, אז אין שום שאלה. רגע שיש לנו לפני ואחרי, את אומרת, רגע, מה שינה? מה ההבדל בלפני שאלוהים רצה לאחרי שאלוהים רוצה? והתשובה היא שתמיד שגם עכשיו, למרות שאתה רואה את כל הצמצומים שבעולם, המצב הוא בדיוק כמו לפני הבריאה. כי כל צמצום וצמצום הוא בעצם אחדות מוחלטת עם הבורא לפני הבריאה. זאת אומרת, כל צמצום, כל אפשרי במציאות, הוא בעצם גם מחויב במציאות. כי אפשרי ומחויב זה שני צדדים שונים של המטבע. ולכן רבי נחמן אמר, ובכלל הוא וכל העולם במחויב במציאות. זאת אומרת, אתה מבין. מה זאת אומרת? כי רבי נחמן אומר, אם אתה תעשה מספיק התבודדות,
הוא וכל העולם נכללים במחויב המציאות. רגע, אבל למה כל העולם? מילא אתה נכללת במחויב המציאות, אבל למה כל העולם נכלל במחויב המציאות? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, אם אתה תתבודד, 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 מה זה נקרא להתבודד? תתבודד, הכוונה תבדיל את עצמך. מה זה להתבודד? להתבודד פירושו להתרחק. אם אתה תצליח להרחיק את עצמך לגמרי מהעולם הזה, לצאת מהזמן והמקום, דיינו להיכלל באין סוף. רבי נחמן אומר, גם כל העולם נכלל איתך במחויב המציאות. מה זאת אומרת כל העולם נכלל במחויב המציאות? איך כל העולם נכלל במחויב המציאות? כי לכאורה זה פה, יש פה איזה עניין שצריך לחשוב עליו, כי תמיד מה שחושבים זה, אתה יהיה לך טוב, אתה תקרא במחויב המציאות, ועדיין אבל אתה תחיה בעולם שבו, שבו יש אנשים שהם לא נתלויים במחויב המציאות. אבל רבי נחמן אומר משהו אחר, רבי נחמן אומר, תקלל אתה, וכל העולם כולו ייכלל איתך במחויב המציאות. זאת אומרת, להיכלל, ואני אסביר, כי להיכלל במחויב המציאות, פירושו להבין שכל מה שקיים זה מחויב המציאות. זה הכוונה לתת מחויב המציאות, להבין שאין עוד מלבדו. להבין שכל מה ש... כי רק כאשר הכל נכלל במחויב המציאות, רק אז גם אתה נכלל במחויב המציאות. אתה לא יכול להיכלל במחויב בלי שכל העולם כולו נכלל במחויב. אתה לא יכול לחזור בתשובה שלמה אם אתה חושב שיש אנשים רשעים בעולם, כן? רק אם אתה מבין שאין טוב ורע בעולם בשום מקום, רק אז אתה חוזר בתשובה שלמה, כי אחרת תמיד יהיה לך איזה משהו רע, כן? הרעיון הוא שהחזרה בתשובה שלמה, שבאדם רוצה לחזור בתשובה שלמה, זה רק אחרי שתבין שאין טוב ורע בעולם, שהכל אחד, זה עצמו יחזיר גם אותך בתשובה שלמה. כאשר כל הבריאה כולה נכללת בבורא, וכל הנאצלים נכללים במעציל, אז ממנה גם אתה נכלל במחויב המציאות. כן, זה הכוונה שכולם נכללים במחויב המציאות. כי הוא כבוד גדול המלך, וזה הכבוד של המלך, זה היופי של האחדות, שהאחדות כל כך גדולה, שהיא יכולה לצמצם את עצמה, לעשות לפני ואחרי, ואף על פי כן לא יהיה הבדל בין לפני לאחרי. והיה שם שמחה גדולה מאוד, והיה שם כל מיני שמחה, מקהלות זמר וקומדיות, משחקי הצגות וכותבים לי, זה כל מיני שמחה, הכל היה שם על המשתה. זה בעצם בחינה אחת עם מה שרבי נחמן אומר, הוא ביחד יתרו על כל הטובה. מה זה ביחד יתרו על כל הטובה? רבי נחמן אומר, כי בעולם שלנו יש הרבה, יש בעולם שלנו הרבה הנאות, הרבה הנאות, יש אכילה ושתייה ונשים וכספים וסיפורים ועניינים. ומלא סוגי הנאות, אבל אף אחד לא יכול ברגע אחד ליהנות מכל ההנאות בבת אחת. אתה לא יכול בבת אחת ליהנות מכל ההנאות. כל ההנאות בבת אחת אתה לא יכול, כי אם אתה נמצא בפריז, אתה נמצא ברומא, אתה לא יכול בבת אחת להיות בשתי... אם אתה, נגיד שלהתקלח מים קרים זה כיף, ולהתקלח מים חמים זה כיף. אתה לא יכול בבת אחת ליהנות משתי ההנאות. תחליט, או שאתה בקרים או שאתה בחמים, אתה לא יכול גם וגם. אבל... שם היה את כל מיני שמחה. מה זאת אומרת? כאשר כל הבחינות נכללות באחדות, יש לך בעצם את כל, את כל המיני שמחה. זה העניין. למה? כי שם בשורש יש לך הכל. זה מה שרבי נחמן אומר, ויחד יתרו על כל הטובה. הכוונה היא שתהנה מכל הטובה, שתגיע לשורש של כל הדברים שבעולם, ואז תהנה מהשורש. זה הכוונה, ויחד יתרו. אז פה רבי נחמן אומר, שתדע לך, שבשורש, כאשר מסר את המלוכה לבנו בחייו, כאשר אתה מבין שהבן מלך הוא יחיד, למרות שאתה רואה הרבה בנים, אתה מבין שזה בן יחיד, ואתה מבין שכל הבנים כולם, כולם נכללים בשורשם, אז יש לך את כל השמחות. וכשנעשו שמחים מאוד, שימו לב, כשנעשו שמחים מאוד, יש פה את העניין של המילה מאוד, מה זה מאוד? כי הרע נקרא טוב מאוד, הרע מלאך המוות, סיטרא דמונטא, אוקיי? נקרא טוב מאוד, למה מאוד? כי שני סיבות, תכף נסביר למה, אבל צריך לזכור, לפעמים אם זה יותר טוב מטוב אז זה כבר רע. זאת אומרת, אם אתה מנסה לקחת דבר טוב ולעשות אותו יותר טוב, בעצם הפכת אותו לרע, לכן זה נקרא טוב מאוד. עכשיו, כי לפעמים... כי תלוי איך מסתכלים על זה, ואני, בוא נפשט את העניין, בוא נקצר את העניין, נושא פשוט. אם הבריאה מחוברת לבורא, אז זה טוב מאוד, אז זה כביכול יותר טוב מאשר לפני הבריאה. כי אם כל הישויות, כל הצמצומים שיש בעולם, הם בעצם נכללים בשורשם, שהם בעצם אלוהים, אז זה טוב מאוד, כי מה עדיף שיהיה אלוהים אחד או שיהיה אינסוף אלוהים? מה עדיף שתהיה שלמות אחת או שיהיה אינסוף שלמויות אינסופיות? ברור שעדיף שיהיה אינסוף שלמויות. לכן זה נקרא טוב מאוד.
אבל אם הישויות הן לא נכללות בשורשם, אז הטוב מאוד הזה הוא סדרה דמותה, אז הטוב מאוד הזה הוא מאוד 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 רע. כי אז הצמצומים הם מאוד רחוקים מהבורא, כן? זה מאוד רע. השאלה היא זה תמיד האם זה קשור לשורשו או לא. אם זה קשור לשורשו, אז זה יותר טוב מאשר לפני, כביכול. ואם זה, למה כביכול? כי עדיין צריך לזכור, כי מצד האמת, לפני הבריאה גם היה טוב, וגם היה טוב מושלם, זאת אומרת, כי לפני שהיה, כי עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אתה יודע, אם יהיה לנו הרבה אלוהים, אם יהיה הרבה שלמויות, אם יהיה לנו אין סוף צמצומים שכולם מחוברים לשורשם, זה הרבה יותר טוב מאשר שיהיה לנו רק אלוהים אחד, כן? אבל זה, וזה כאילו עוד נשמע הגיוני מה שאני אומר, אבל זה לא נכון, כי זה נכון רק אחרי שיש לנו כבר את הרצון הזה. אבל לפני הבריאה עדיין לא היה רצון בכלל שיהיה לנו יותר טוב. לפני הבריאה יש ישות אחת, השלמות, אנחנו לא צריכים, כי צריכים לזכור, אם אנחנו רואים שאחרי הבריאה, כשהיא מחוברת לשורשה, זה יותר טוב, זאת אומרת שאנחנו כביכול אומרים שלפני הבריאה זה פחות טוב. אבל לא, לפני הבריאה זה שלמות. זאת אומרת, לפני הבריאה, ונקרא אותי פעם להסביר את העניין. וכשנעשו שמחים מאוד, עמד, ולכן שימו לב על המאוד, כי יש פה יותר מדי שמחה. עמד המלך ואמר לבנו, כי רבי נחמן אומר, האמת היא אחת, ואין הרבה אמת. אין הרבה אמת, אבל הנה, יש לנו הרבה אמת, כי יש לנו הרבה אמיתות. כי כל הדברים הם אמת, הכל אמת, כי הכל זה מחויב במציאות. אמת פירושו מחויב במציאות. אם אנחנו רואים שהכל מחויב במציאות, אז יש לנו הרבה אמת. אבל לפעמים עם הרבה אמת הזה זה כבר נוצר שקר, כן? יש בזה הרבה, הרבה עניינים. יש בזה כמובן את ההפכים. כי מצד אחד הכל אחד, כל הישויות הם אחד, מצד שני פיצולים, יש בזה הרבה עמקויות, צריך להתבונן בהם. עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, בגלל שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לתת מן לעתיד לרד מן המלוכה. עתיד לרד מן המלוכה. זאת אומרת, אלוהים אמר לבן שלו, אמר לו, תקשיב, אני רואה שאתה תרד מהמלוכה. אין פה שתי אפשרויות. זה לא שאולי תרד מהמלוכה, או אולי לא תרד מהמלוכה. אתה בטוח שתרד מהמלוכה בשלב כזה או אחר. ולמה? למה? אז כך, בוא נסביר. היות שאני חוזה בכוכבים, אז לכאורה מה הכוונה? הכוונה היא תמיד, בגלל שאלוהים הוא ברא את הזמן, אז הוא יודע מה יהיה, אז הוא אומר לך תקשיב, ועוד כל שכן שהוא בכלל מהווה אותך, אז הוא אומר לך תקשיב, אני יודע שאתה תרד למלוכה, אני יודע שיום אחד אתה תשכח שאתה אלוהים. אבל יש פה עוד עניין, כי רבי נחמן אומר, לכן גלה עמים מבלי דעת. מה רבי נחמן מסביר? גלה עמים מבלי דעת, הכוונה היא ש... עם ישראל נמצא בגלות, מי זה עם ישראל? הכוונה, כל מי שקיים בעולם, כל התודעות, כל הנשמות, כל הישויות, זה נקרא עם ישראל. כל ביטוי של אלוהים הוא נקרא ישראל. אז עם ישראל נמצא בגלות, מה הכוונה עם ישראל נמצא בגלות? הכוונה היא שהנשמה, השכינה נמצאת בגלות בגלל המזלות. זאת אומרת, בגלל חוקי הפיזיקה, מה זה המזלות? המזלות זה כביכול הכוכבים, מה זה כוכבים? הכוכבים, בזמנו של רבי נחמן, זה היה אסטרולוגיה. בזמן שלנו, זה היה חוקי הפיזיקה, חוקי הטבע. מה הוא אמר לו? אמר לו, אתה עתיד לרד מן המלוכה. למה? בגלל שאני חוזה בכוכבים. זאת אומרת, בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל המקום, בגלל הזמן, בגלל שאתה תרד במלוכה. כי מלך... זה מה שהקבוצן הראשון אמר, שאני מתהווה בכל פעם מחדש. שזה ההפך של הטבע, כן? זה ההפך של הטבע. כי כל הרעיון של חוקי הטבע ושל חוקי הפיזיקה, שיש פה איזו חוקיות, שזה ממשיך כל הזמן. כי יש לנו זמן, יש פה איזו חוקים שהעולם פועל לפי החוקים. אבל מלך מקבל החלטה בכל רגע מחדש. הוא לא פועל לפי ההמשך של הרגע הקודם, הוא בכל רגע פועל מחדש. והרעיון הוא שעיקר הירידה של הבן מלך במלוכה זה בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל הטבע, בגלל שהמלך רוצה כל הזמן את אותו דבר. מה זה חוקי הפיזיקה? בגלל שהמציאות מהווה כל הזמן את אותו דברים באותו צורה, לכן זה נדמה בעצם שיש פה חוקיות. ובגלל החוקיות אתה בעצם שוכח שיש מחוקק, כי אתה בעצם מעביר את הכוח לחוקים במקום למחוקק, אתה שוכח שיש סיבה ראשונה. שזה הכוונה שאתה עתיד לרד מן המלוכה בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל שאני חוזה בכוכבים.